לא רוצה לתת לי לצלם סרטון היום. אני כבר שעתיים מנסה לצלם סרטון והיא לא נותנת לי. אפרופו החיים האמיתיים. החלפתי אותה לזה כי משום מה היא ממש אוהבת להיות בתוך הדבר החמוד הזה. לא, עדיין לא יעבוד. אוקיי, אז בואו ננסה את זה שוב. היי גייז, מה קורה? כמו שאתם יכולים לראות, נושא הסרטון מאוד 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 רלוונטי אליי. אני חשבתי שהיום אני רוצה ככה קודם כל לעדכן אתכם לגבי כל מה שקורה בחיים שלי, כי החיים שלי הם טירוף כרגע. ואני רוצה רגע לדבר על התופעה שאנשים מאוד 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 ממהרים לשפוט אותי, ולא רק אותי, גם כל מיני אנשים אחרים, כשבעצם אנחנו לא באמת יודעים את כל האמת מאחורי החיוך, אני אקרא לזה ככה. קודם כל, היי, נעים מאוד, קוראים לי אשלי וקסון וקשי, אם אתם לא מכירים אותי. אני אימא לארבעה ילדים עכשיו, יש לי את ליה 5.5, אריה 3.5, אמנואל 1.5, ועכשיו יש לי את סופיה שהיא בת חודש, ואני יודעת שיש אנשים שצופים בי, בעיקר נשים שצופות בי, שיש להם יותר ילדים ממני, ואז אולי זה יראה לכם כאילו, אשלי, מה את מתלוננת? קל לך בחיים, יש לך רק ארבעה. אני עדיין מסתגלת לארבעה. אני רוצה להתחיל קודם כל עם איזשהו דיסקליימר. כל דבר שאני הולכת להתלונן עליו בסרטון היום, זה באמת ממקום של פשוט לספר לכם, לשתף אתכם, באמת בהרגשות שלי. זה לא ממקום של להתבכיין או שתרחמו עליי, כי אני יודעת שבאמת, טפו טפו טפו, אין לי על מה להתלונן. יש לי ילדים מקסימים שלא הייתי מחליפה אותם לעולם. יש לי קריירה מהממת שאני מאוד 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 אוהבת. ויש לי כמובן את עידן שהוא השותף הכי טוב שיכלתי לבקש, ויש לי כמובן משפחה שעוזרת ותומכת, ולכן באמת, והכי חשוב, יש לנו בריאות, ולכן באמת אין לי זכות להתלונן. אז אני ממש מקווה שלא תראו את זה בתור התלוננות, אלא באמת לשתף אתכם ברגשות שלי, כי מה שאולי לכם מבחוץ נראה כאילו הכל מושלם והחיים קלים והחיים יפים, במיוחד שאני מצטלמת ככה מאופרת, מסודרת, עם רקע יפה ומנצנץ, אז לפעמים זה יכול לראות כאילו מהצד שלי הכל מושלם, והמטרה של הסרטון הזה זה לבוא ולהראות לכם, זה לא באמת ככה תמיד. אני חושבת שאני אתחיל מזה שהחודש האחרון, אני לא אגיד שזה היה החודש הכי קשה בחיים שלי, היו לי משברים הרבה יותר אינטנסיביים בחיים, למשל אחרי הניתוח של עמנואל, אבל החודש האחרון היה החודש הכי מטורף של החיים שלי, עבר הכי מהר. אני לא יודעת איך זה קרה, כאילו הרמתי את הראש ופתאום אני כזה, אומייגאד, איך אני חודש אחרי לידה. ואני חושבת שחלק מאוד גדול מזה זה שהמון המון קרה בחודש האחרון. כמו שאתם יודעים, אני ממש ממש לא תכננתי את זה ככה, ולא רציתי שזה יהיה ככה, אבל יצא שהמותג שלי, AWB Makeup, בעצם השיק את מוצר האיפור הראשון שלו, בדיוק 6 ימים אחרי שילדתי. It's crazy, I know. וככה שתוך כדי הלידה וכל ההיריון הייתי בנורא נורא סטרס כדי להכין את הדברים וכל ההשקה הזו. אני חושבת ואני לא יודעת אם יצא לי לספר לכם את זה, אבל תוך כדי שאני הייתי מאושפזת בבידוד לפני שילדתי, אז היה את המצב הביטחוני, ולכן הקונטיינר שלי מאיטליה לא הגיע בכלל לאשדוד, הוא הגיע לחיפה. בגלל זה גם כל מיני דברים התעכבו שלא בשליטתי, וכמובן שזה גם דרש הרבה התעסקות מהצד שלי, תוך כדי שאני ממש בבית חולים בבידוד, כאילו עם וירוס לפני שאני אמורה ללדת, ובגלל זה כאילו זה חלק מהסיבה שהכל כזה קרה ככה נורא נורא צפוף. אני ממש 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 רציתי פשוט ללדת ולהימחק מהעולם ולא להיות בשום מקום ושאף אחד לא יראה אותי, אבל אלה החיים וזה פשוט לא ממש יכל לקרות. אז מצאתי את עצמי אחרי 6 ימים עם הדבר הזה. ועוד משהו, אם נוסיף לכל זה לתוך המיקס, אם אתם עוקבים אחריי בוולוגים, אתם יודעים שעידן היה חייב לנסוע לחול לעבודה ממש כמה ימים אחרי שילדתי. היו כמה אנשים שרשמו לי תגובות ממש ממש מגעילות, כאילו על איך עידן עושה את זה ובלה בלה בלה. תשמעו, הסתדרתי, אימא שלי הייתה כאן, אימא שלו הייתה כאן, תמיד יש לי את, נגיד את שרון שאני אוכל לבקש עזרה, שזאת אחות של עידן.
יש לי באמת משפחה שאני יכולה לבקש מהם עזרה, לא תמיד יש לי את אמא שלי כאן, כי אתם יודעים שאמא שלי גרה בקנדה, אבל באמת היא הגיעה לכאן אחרי הלידה, אז היא הייתה כאן איתי בזמן שעידן היה בחול, ויש לי עוד ילדים שצריכים חוגים ופתאום מישהו חולה, אז באמת היה לי במי לעזר, ולכן אולי מבחוץ זה היה נראה כאילו החיים שלי כאילו ממש ממש קלים ויפים עכשיו, אבל אני רוצה שתדעו שבאמת הייתה לי עזרה מהסבתות, המון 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 עזרה, וזה מאוד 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 עזר, כי באמת בלי זה אני לא יודעת איך הייתי לוקחת את הילדים שלי לחוגים. אבל התגובות שאני לא מוכנה לקבל, זה כל מיני תגובות שראיתי על סרטונים שלי ובאינסטגרם שלי בזמן האחרון, בחודש האחרון, של בטח יש לך אחות לילה, בטח יש לך מישהו שבא מנקה לך את הבית כל היום. באמת המון המון דברים מאוד מאוד שיפוטיים שכתבו לי ועליי. ואני רוצה להגיד לכם פה בברור, שגם אם היו לי את הדברים האלה, זה עדיין לא מקום שלכם לשפוט. גם אישה שיש לה מנקה או נני שגרה בבית, אחות לילה, אז עדיין לאישה קשה אחרי לידה. זאת אומרת, גם אם יש לה את כל העזרה של בעולם, גם אם יש לה את הסבתות ואת הכל, יש עניינים, קודם כל של גוף, שהגוף צריך באמת לחזור לעצמו. יש עניינים אמוציונליים, הורמונליים. אני יכולה להגיד לכם שבאמת השלושה שבועות הראשונים אחרי לידה, הייתי סייקו, כאילו אני רשמתי, העליתי תמונה לאינסטגרם ורשמתי ש-it's making me crazy, כי באמת הרגשתי באיזשהו שלב שאני פשוט נהייתי אישה באמת שוגעת, מתעצבנת על דברים, בוכה על דברים, מאוד אמוציונלית, כאילו לא אני, לא הייתי אני. וזה באמת בגלל שאנחנו הורמונליות אחרי שאנחנו יולדות, וזה בסדר, וזה לגיטימי, והכל טוב, אבל באמת הייתה לי תקופה מאוד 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 קשה, ואני עושה כאן באמת הרבה לבד, זאת אומרת, אין לי אחות לילה. אמרתי באחד הסרטונים, יש לי מנקה שבאה פעם בשבועיים, שעוזרת לי בדברים היותר רציניים שצריך לעשות, אבל בגדול אני מנקה את הבית שלי לבד. אני אחראית על כביסות שלי, ואנחנו שישה אנשים, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם כמה כביסות זה. אני עושה כל יום לפחות מכונה אחת או שניים, אני עושה את הכביסות, אני מקפלת אותם, אני עושה את כל הדברים האלה בעצמי בעצם. הרבה אנשים גם כאילו ממהרים לשפוט ואומרים, את לא מבשלת, אז זה לא כזה בעיה לנקות את המטבח שלך. זה שאני לא אולי מבשלת דברים אקסטרווגנטים, זה לא אומר שאנחנו לא שישה אנשים שאוכלים פה ושמסתובבים פה, ושגם אם זה חביתה וסלט או מחממים אוכל שאימא שלי דן הכינה או לא יודעת מה, עדיין יש כלים לעשות, עדיין יש מדיח למלא ולפנות, עדיין יש ילדים שאוכלים בתוך כיסא לבד עם כפית מרק, ואתם יכולים לדמיין מה קורה עם המרק שבסוף היום כולו על הפרקט היפה שלי. זאת אומרת, עדיין יש לי מה לנקות. לא מוכנה לקבל יותר באמת את התגובות השיפוטיות האלה, שאנשים מניחים שבגלל שהבית שלי גדול יותר מהדירה שהיינו בה לפני, שאני עכשיו באיזשהו מעמד סוציו-אקונומי, שיש לי משרתים שמשרתים אותי כל היום, וכל היום אני מורחת על עצמי קרמים, ואלה החיים שלי. אני לא מוכנה לקבל את התגובות האלה, כי זה פשוט לא המציאות, זה לא האמת. האמת זה שאני לא ישנה בלילות, אני אמוציונלית, כמו שאמרתי, היו לי משברים של בכי ושל כעס ושל הרגשות שאני לא בדרך כלל מרגישה. יש לי את העצבים על הילדים שלי שהם לא מקשיבים לי ולא הולכים לישון בזמן, ולא הכל מושלם, לא הכל מושלם. ועכשיו באמת נכנסתי לתקופה ש אמא שלי כבר חזרה לקנדה, היא הייתה פה כמעט חודש וחצי, כבר חזרה לקנדה, ואני לא יודעת מה לעשות בשעות של החוגים. אני אומרת לכם את האמת, אני לא יודעת מה לעשות. לבנות שלי יש חוגים, מה אני עכשיו, אני אתחיל להביא את התינוקת איתי בקור, בגשם, בזה. אני כאילו באותם דילמות כמו כל שאר האימהות שיש בעולם. זהו, חלס, כאילו, תפסיקו לשפוט אנשים מבלי באמת לדעת מה האמת שלהם מאחורי החיוך. אבל with that said, אני רוצה להגיד שהדברים שגורמים לי כן להרגיש טוב עם עצמי, למרות שאני לא ישנה בלילה, למרות שאני מסתובבת עם פליטות עליי, פחות, כי אין לה ריפלוקס, טפו טפו כמו לאימנואל, אבל אני גמורה מהעייפות, אני אמוציונלית, אני הורמונלית. מה שעוזר לי להתמודד עם זה, זה דווקא היציאה מהבית, הלהתלבש, הלהתאפר. לא לכל אחד זה מתאים ולא לכל אחד זה עובד, אבל אני מוצאת לזה זמן כי זה גורם לי להרגיש טוב, ואני חושבת שאימא שטוב לה,
אז גם לילדים יהיה הרבה יותר טוב. ברגע שאני התחלתי להרגיש שאני חוזרת לעצמי, ואני מתאפרת, ואני משקיעה בטיפוח, ואני משקיעה בעצמי, כי שוב, אלה הדברים שאני אוהבת, אבל אם את אחת שאוהבת לצייר, אוהבת, לא יודעת מה, מדיטציה כמוני, כל מיני דברים, ספורט, ברגע שאת חוזרת לעשות את הדברים שאת אוהבת לעשות, את מרגישה שחזרת להיות עצמך, את יכולה להיות יותר שמחה ביום יום, ופחות עצבנית סביב הילדים שלך, וסביב הבן זוג שלך, וסביב החברים שלך. ולכן אני גם לא מוכנה לקבל תגובות שאנשים רושמים לי, את חיה בסרט, איך את מאופרת אחרי לידה, או את חיה בסרט שאת עושה מעצמך כל כך הרבה טיפוח. כן, זה מה שגורם לי להרגיש טוב, אנשים. היה איזה סרטון שהעליתי, משום מה יש אנשים שהבינו מהסרטון הזה, שאני כל היום עושה לעצמי ספא בבית, לא, אחר כך הורדתי את הסרטון וערכתי אותו מחדש ועליתי אותו שוב, בטח ראיתם את זה, זה הסרטון שלי לבריאות ולנפש. חושבת שהטעות שלי בסרטון ההוא, פשוט קראתי את זה כזה שגרת בוקר, זה לא באמת השגרת בוקר, ואני חושבת שזאת הייתה הטעות, שכאילו רציתי להראות לכם את השגרה של המוצרי טיפוח שאני אוהבת, ואיך שאני אוהבת לעשות מדיטציה, וכאילו רציתי להראות לכם קצת על מה מאחורי הקלעים של חופשת הלידה, אבל לא את המקום של אני לא ישנה בלילה ואני פולטים עליי ויד עדיים שלי בתוך קאקי, כי אלה המקומות שאני חושבת שכולם יודעים, יודעים שככה נראית חופשת לידה, חופשה. אמרתי גם בסרטון ההוא שאני לא קוראת לזה חופשה, כי זה לא חופשה. אתה עובד מאוד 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 קשה. במיוחד את עייפה. אז את עובדת מאוד קשה ואת עייפה. זה שילוב לא טוב. אבל אלה הצדדים שאנשים רואים, ואני חושבת שאנשים באים לערוץ שלי לפעמים בשביל קצת התנחת, מה שנקרא, קצת חיוך, קצת רוגע, קצת אולי לשים את הניקיונות ואת העבודות בית בצד, ופשוט ליהנות מאיזשהו תוכן כיפי. ואלה התכנים שאני אוהבת לראות אצל אנשים אחרים, כי אני אוהבת לקבל מהם רעיונות והשראה לגבי מוצרים שהם אוהבים, ולגבי כל מיני רוטינות, ואיך הם מניחות מסכה. תמיד יש מה ללמד ללמוד מכולם, ולכן אני אוהבת גם לייצר את הסרטונים האלו. היו נשים על הסרטון הראשון, לפני ששיניתי את העריכה, שרשמו לי, לא יודעת מה איתך, אבל שבועיים אחרי לידה לא צחצחתי שיניים. ולא יודעת מה איתך, אבל חודש אחרי לידה בקושי מצאתי זמן להתקלח. אני חייבת להגיד לכם שאלו דברים, אלו משפטים שמאוד מאוד קשה לי באופן אישי להתחבר אליהם. אם זאת החוויה שלך אחרי לידה, אז אני מקבלת את זה שוב, אני לא שופטת. אבל לי היה מאוד קשה לקבל את זה, כי זה כל כך רחוק ממני, ממי שאני, וגרם לי להרגיש כאילו, אוקיי, אם שבועיים עברו ולא מצאת זמן לצחצח שיניים, אז יש כאן איזשהו בעיה. ופה אני באמת חושבת שכן, יש פה איזשהו בעיה. קודם כל, לא פעם ולא פעמיים יצא לי לצחצח שיניים שיש לי ילד עליי. כן, זה קורה, אבל להגיד שלא צחצחתי שיניים שבועיים, אני לא מתחברת לזה, גם לא מומלץ. אם את לא מוצאת זמן להתקלח, אלא אם כן, את באמת אמא חד הורית, ואז הסיטואציה היא אחרת לגמרי, אבל אם את אמא ויש לך בן או בת זוג, וכן, גם הם יכולים 5 דקות, או חצי שעה, או אפילו שעתיים, להיות עם התינוק ועם הילדים, ואת צריכה את הזמן השקט ולהחזיר לעצמך את הכוחות, מה זה אין לך זמן להתקלח? עוד משהו שרציתי להגיד, כאילו גם רשמתי כזה באינסטגרם וזה, שכאילו עגלה זה טיפ מעולה. העגלה כאן לידי, התינוקת בעגלה לידי כל הזמן. כן, עם כל 4 הילדים שלי מצאתי את עצמי עושה אמבטיה כשהתינוקת או התינוק לידי בתוך העגלה, ואני שם, זאת אומרת, זה בסדר. התינוק פשוט צריך להיות שם ובמקום בטוח, וגם הוא עם מפקה שנייה, כן? אז זה בסדר, זה חשוב שיהיה לך כאילו את את השקט הנפשי שלך. זה גם היה משהו שהיה חשוב לי להגיד ולהתייחס אליו, כי אנחנו כאנשים, כבני אדם, לא יכולים להזניח את עצמנו רק בגלל שילדנו, רק בגלל שיש לנו ילדים. אני מאוד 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 מאמינה, אני חושבת שהסיבה שאני מאפשרת לעצמי, אני יכולה ויש לי את הכוחות ואת השמחה להביא כל כך הרבה ילדים, זה לא כל כך הרבה, אבל 4 ילדים, זה בגלל שאני משקיעה בעצמי, כי טוב לי, טוב לי עם העבודה שלי, טוב לי עם הזוגיות שלי, טוב לי, טפו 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 טפו
אבל טוב לי בעיקר גם עם עצמי, ואני חושבת שמה שקוראים לי לטוב, זה שאני דואגת לעצמי, דואגת לגוף, גם מבפנים וגם מבחוץ, לנפש, להכל. אני התחלתי לאכול בשיטה מאוד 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 בריאה, תזונה קטוגנית, הייתי קצת בהתלבטות לגבי איזה תזונה אני רוצה להתחבר אליה, והבנתי שהקיטו זה פשוט מדהים ועובד טוב בשבילי, ואני יודעת שיש הרבה נשים שכתבו לי שהן גם אוכלות קיטו, והן ישמחו לראות על זה סרטונים, אז תגידו לי בתגובות אם זה באמת מעניין אתכם, כי אני יכולה בהחלט לשתף קצת יותר על זה. זו תזונה קצת שנויה במחלוקת, ולכן אני קצת חוששת אולי מלדבר על זה, אבל תגידו לי אם זה מעניין אתכם, אני יכולה לעשות את זה. אז אני משקיעה במה שאני אוכלת, אני אוכלת המון המון בריא, היום בבוקר אכלתי שייק, כאילו שתיתי שייק ירוק עם טרד וזה, אני מרגישה שאני מלאת כוחות ואנרגיה, למרות שהייתי ערה מ-1 עד 5 בבוקר. ואני רוצה להגיד לכם את האמת, גם לא לקחתי שנץ פעם אחת בינתיים בתקופה אחרי לידה הזו, אז אני מרגישה שאני מלאת אנרגיה. עזרתי לעשות ספורט כליל, אני עושה הליכות וכאלה, ואני לאט לאט בונה שוב את הסיבולת שלי עד שאני יוכל לחזור ממש לספורט. אני משתדלת להתאפר ולהשקיע בעצמי ולעדיין ללכת ולעשות פן במספרה ולעשות ציפורניים, כי אני חייבת להרגיש אני שוב, זאת אני. אם לנגן על כלי זה אתם, או לצייר זה אתם, או לשבת על הספה ולראות נטפליקס כל היום, זה אתם, אז זה לא משנה מבחינתי. ואם את אישה שבוחרת לא לצאת מהפיג'אמה 3 חודשים במהלך החופשת לידה שלך, כל הכבוד לך, תעשי את זה. תעשי מה שגורם לך להרגיש טוב. ומה שגורם לי להרגיש טוב זה לאו דווקא מה שגורם לך להרגיש טוב. ולכן, כל הסיפור והמטרה מאחורי הסרטון הזה, זה פשוט, אנחנו כנשים חייבות להפסיק לשפוט נשים אחרות. במיוחד שמדובר בעידן הרשת. כי בעידן הרשת, תזכרו, אתם רואים 10 דקות מהיום שלי, במיוחד בוולוגים שלי, שאולי זה נראה כאילו זה היום, אבל זה ממש לא, זה פה 3 דקות, פה 5 דקות, פה 4 דקות, ופשוט הכל ערוך ביחד, זה לא באמת משקף איך הכל נראה באותו יום. כמובן שבין כל הרגעים הבודדים האלה שראיתם בוולוג שלי, אז הייתי עם תינוקת עליי, עם בקבוק, עם גרפס, עם נדנודים, עם לשיר, עם חיתולים, זה המציאות, אין מה לעשות. ואני, האמת שאני לא חשבתי שאני צריכה אפילו להגיד את זה, אני חשבתי שזה כאילו נורא נורא ברור וזה מובן, אבל מסתבר שזה לא מובן. מסתבר שיש נשים שמסתכלות מהצד ואומרות, איך היא עושה את זה? איך החיים שלה נראים ככה? ולמה החיים שלי לא נראים ככה? והיה לי מאוד מאוד חשוב לשבת ולהגיד לכם, החיים שלי נראים בדיוק כמו החיים שלכם. אני גם אמא, I'm trying to get my shit together, אני מנסה כאילו להיות אמא שפויה, לתת את המקסימום לילדים שלי, להיות עם הילדים שלי, ולכן, אם תשימו לב, אני כל לילה אני נעלמת מהרשת. למה? גם בוולוגים, מאוד קשה לי לצלם וולוגים משעה מסוימת ביום, כי ברגע שהילדים שלי חוזרים מהגנים, אני אמא במשרה מלאה, ואני רוצה להיות אמא במשרה מלאה. ולכן אני מרגישה, עכשיו הרגע של הפסיכולוג, עכשיו הרגע שאני משתפת אתכם את ההרגשות שלי, אני מרגישה שיש לי המון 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 על הכתפיים, שאני צריכה לרצות כמובן את המשפחה שלי, את הילדים שלי, ולהיות אמא. בצד שני, אני גם צריכה לרצות אתכם הרבה פעמים. זה מאוד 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 קשה לי, ה-work-life balance הזה, מה שנקרא. אני חושבת שכל הנשים מרגישות את זה, אבל אני מרגישה את זה עוד יותר, כי אני מרגישה שיש לי מאות אלפי עיניים שמסתכלות עליי, שבוחנות כל דבר, שופטות, כל דבר שאני עושה. ואני רוצה לקחת את זה רגע למקום כללי יותר, ולא רק לבקש מכם, חבר'ה, בבקשה אל תשפטו אותי על כל דבר שאתם רואים אצלי, אלא גם בבקשה אל תשפטו כל אישה אחרת במה שהיא עושה, ואיך שהיא בוחרת לגדל את הילדים שלה, ואיך היא בוחרת לאכול, ואיך היא בוחרת להתלבש, ובאיזה עבודה היא בוחרת לעסוק, ואם היא בחרה חופשת לידה של 3 חודשים, או אם היא בחרה חופשת לידה של 7 חודשים, לא לשפוט, כי אתם לא יודעים מה עומד מאחורי זה. אתם לא יודעים למה, אתם לא מכירים אותה, אתם לא יודעים מה עובר לה בראש, בנפש, בגוף, אתם לא יודעים. ואני מרגישה ש8 שנים אני מבקשת מהקהל שלי, כאילו, בואו נפסיק לשפוט אנשים. זה בטבע של האדם לשפוט, אני יודעת את זה, אבל אם אנחנו לפחות נהיה מודעים לזה שאנחנו שופטים אנשים, אני חושבת שאנחנו נוכל
קצת פחות גם לשפוט אנשים. אנשים מאוד ממהרים לשפוט דברים מהצד. אלין סלודש המהממת עשתה אחלה אחלה סרטון עם הפלטה שלי, ומי שהיא אשכרה רשמה לה שזה משחק מחור, שבגלל שאני יוטיוברית ואני חברה של יוטיובריות אחרות, אז הם יפרגנו לי. ממש ממש לא המקרה. ההפך, אני דיברתי כבר בעבר על זה שאני מרגישה שיש מגמה שהרבה אנשים ברשת שלא אוהבים לפרגן לי. וההפך, כשמישהו באמת באמת מעלה סקירה טובה על הפלטה שלי באקסטרים קלוז-אפ, שכאילו אין, אתם יכולים לראות בעצמכם מה הפלטה עושה, אם היא פיגמנטית, אם היא נראית טוב, אם אתם אוהבים את הצבעים, אז לבוא ולהגיד שהמשחק הוא מחור, זה פשוט לשפוט, לשפוט את המערכת יחסים שלי ושל אלין, שזה פשוט לא במקום שלכם לשפוט את זה. ולמה אני אומרת את זה? כי אני גם רואה שאנשים עושים את זה הרבה על יוטיוברים שהם כאילו מחול. אפילו ג'פרי אמר על ג'קלין, וג'קלין אמרה על מני, ומני אמר, אתם לא יודעים, אני אמרתי את זה כבר מלא פעמים בערוץ שלי, אתם לא יודעים מה באמת קורה שם מאחורי הקלעים. אז, ושוב, זה רלוונטי ברשת, וזה רלוונטי גם בחיים האמיתיים. פשוט תפסיקו לשפוט. אני חושבת שאני לוקחת את זה צעד אחד קדימה, בגלל שבאמת אני נמצאת, מה שנקרא, באור הזרקורים, ואני בחרתי במקצוע הזה, ואני בחרתי לשתף, ואני בוחרת כל יום לשתף ולהיות במקום הזה, אז אני יודעת שאני חשופה לשיפוטיות הזאת, ולכן אני גם משתדלת לא לקחת את זה קשה. אבל כן, בתקופה אחרי לידה שאני הורמונלית, כן, חבר'ה, בכיתי בגלל תגובות. כן, זה קרה. אחרי הרבה שנים שזה לא קרה, זה קרה. אני חושבת שבגלל שיש לי את הפלטפורמה, בגלל שאני חווה את זה כל כך באינטנסיביות, זה המקום שלי, אני חייבת לעשות את זה, זה כאילו דורש ממני לשבת ולדבר על זה, ולהגיד, אם ככה אני מרגישה, אז תחשבו מה כל ילד, ילדה, אישה, נערה, כל אחד שאומרים עליו, שכותבים עליו, אם זה ברשתות חברתיות, אם זה בעיתונות, בתקשורת, אם זה בוואטסאפים, או אם זה פשוט בריחולים ביום יום שלכם, במעגל החברתי שלכם, תחשבו מה האנשים האלה מרגישים. אם אני כל כך חזקה וחסינה שאני שנים חווה את זה, ואני עדיין יכולה לפקוט מתגובות, אז בן אדם שהוא לא שנים מול מצלמה ומול מאות אלפי אנשים, הרבה יותר קשה לו. אז בואו ננסה, שוב, קצת פחות לשפוט, קצת יותר להבין שלכל אחד יש את האמת שלו מאחורי החיוך. ואני לגמרי לא אומרת, תהיו מזויפים ותעשו חיוך גם אם לא טוב לכם, אבל אני בוחרת לשתף בעיקר רגעים טובים שלי, כי אני מרגישה שזה מה שאנשים גם רוצים יותר לראות, אבל אני ממש לא מפחדת גם להדליק מצלמה ולבוא ולהגיד לכם את זה, ולשתף כשיש רגעים קצת יותר קשים. אז אני ממש מנסה אני למצוא את האיזון הזה בין החיובי, החיובי והטוב, לבין לשקף גם את המציאות, כי המציאות היא לא תמיד חיובית וטובה. אז אני מקווה שאתם מבינים את זה, שזה מה שעובר אצלי בראש, זה הדילמה שיש אצלי, זה המוזניים שיש אצלי תמיד של בין כמה לשתף וכמה להישאר מציאותית, אני חושבת שזאת המילה. אני שמחה שבחרתי לעשות את הסרטון הזה, כי קצת התלבטתי, ובאתי לסרטון הזה גם בלי איזשהו נוטס, כאילו לא רשמתי לעצמי מה להגיד, כי לא רציתי שזה יהיה טכני, פשוט רציתי שזה יהיה כמו תמיד שיחת נפש ביני ובין הצופות שלי והקהל שלי שעוקב אחריי ואוהב אותי כל כך, ואני בגלל שאני כל כך אוהבת אתכם, אני מרגישה באמת פתוחה לשבת כאן ולדבר, כאילו אתם חברים שלי, כאילו אתם הפסיכולוג שלי. אז היה לי חשוב באמת לצלם את הסרטון הזה. אז אני מקווה שזה היה לכם מעניין. אולי זה פתח לכם משהו, איזשהו שינה לכם איזשהו זווית או נקודת ראייה. פשוט אני רוצה לסכם את הסרטון הזה עם המשפט של בוא נזכור שלכל אדם יש את הזכות לבחור מה לעשות ולבחור לעשות מה שטוב לו. ואנחנו אנשים שונים, ואם לי טוב לקשט את הבית בעצים ומנורות שמבחינתי אין להם שום קונוטציה דתית, ואם לי טוב לאכול בתזונה מסוימת, ואם לי טוב להתאפר ולמרוח על עצמי קרמים, אני אעשה את זה. ואני מאוד מאוד ממליצה לכם ורוצה לעודד אתכם להיות כמוני, פשוט תעשו מה שעושה לכם טוב. אז שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. Bye.